כל ילד צריך לשמוע את זה. נכון. הוא צריך לשמוע את האובר, הוא צריך לשמוע כמה הוא מדהים, וכמה הוא מוכשר, וכמה כוחות יש לו כדי לגדול. אני חוזרת כאן למכללת אמונה היכן שלמדתי בגיל 18 דרמה ותיאטרון כדי לפגוש את אחת החברות הטובות שלי, מיכל פרץ. אני זוכרת את מיכל, ילדה שגדלה עם אמא לבד, עם הרבה בדידות, אבא חילוני שגר במקום אחר, אמא דתייה במקום אחר. החיים שלה תמיד סקרנו אותי וחזרתי כדי קצת לדבר איתה עכשיו, כמה שנים אחרי, ולהבין מה בדיוק היה שם. כמו לראיין אחות, ממש, אני ממש מרגישה, את מסוג החברות שגם אני לא אראה אותן הרבה זמן, את יוצא שנים, לא התראינו גם לפעמים גם 10 שנים, בגלל נפאל, וכשאני מגיעה לארץ תמיד יש את המפגש הזה של הרביעייה שלנו, של החברות, וזה כמו החיות, זה להיפגש ולהתחיל מהנקודה שבה היינו פעם שעברה, כאילו כלום לא קרה. רק קצת כמה קמטים מתבצרים. השערות קצת מלבינות. כן, ופעה פחות רואים, אני ממליצה לך. ניסיתי כמה פעמים, אבל... כן, אני יודעת, אני יודעת. אז את יודעת, כשאני חוזרת אחורה, אני ישר, כשאני נמצאת פה במקום הזה, ואני גם מסתכלת עלייך, אני ממש חוזרת אחורה אליי, לילדה בת 18 שהגיעה פה ללמוד, ואת תפסת לי את העיניים די בהתחלה. ממש, אפילו מיד, זה היה ביום הראשון. כן. ואני זוכרת שאני הגעתי, את יודעת, משפחה, עם אבא, עם האחים, אחיות, ברחובות, וכל משפחה יש את הסיפור שלה, אבל את יודעת, משפחה שידעת היא יותר ברורה. ואני זוכרת שכששאלתי לך מאיפה את, אז התחיל, זה היה מפה ומשם ומשם ומפה, ואם היא אתגעה, אז היה פה ושם, ואין פה, והיה משהו בסיפור הזה שקסם לי ועניין אותי מהרגע הראשון, ואני רוצה שטיפה תספרי לנו כזה, שנכיר אותך, שנכיר את, את הנשמה הגדולה שלך. וואו. אז באמת, איפה נולדת? נולדתי בתל אביב, האמת. אני לא, בכלל לא מזוהה עם העיר הזאת, אלא עם ירושלים. ירושלים זה בכל וריד ונים בגוף שלי. נכון. במקרה נולדתי בתל אביב, אבל מהר מאוד עברנו למבשר ציון, בעצם. ההורים שלי שניהם היו חילונים ויוצרים, כותבים, משוררים, אבא שלי גם היה מחזאי, בהמשך פסיכיאטר. זאת משפחה חילונית? לגמרי. עם כמה ילדים? אני הייתי הבת השנייה. שתי בנות. שתי בנות. מהר מאוד, זאת אומרת, מהר מאוד ככה הנישואים עלו על סרטון והם התגרשו. אמא שלי כבר התחילה תהליך חזרה בתשובה. כשאתה בת כמה? וואלה, שנתיים. אני ממש זוכרת, איש מגיע להכשיר את המטבח. בעודי ככה מנסה להיגמל מהחיתולים, זה ממש אחד הזיכרונות הראשונים שלי. ואימא שלי גם נורא רצתה שאבא שלי יחזור בתשובה בעקבותיה וכולי, זה לא עבד, לא... פחות, כן. אז אחותי, אחרי שהם התגרשו, אחותי ככה שנתיים אחרי זה עברה לגור עם אבא שלי, היא פחות הסתדרה עם אמא שלי, אני נשארתי עם אמא שלי. זאת אומרת, בעצם המשפחה נחלקה לחצי. ממש, נחצתה. נחצתה, זאת אומרת, אבא וילדה, אימא... ובת, כן. ונותקה מאתם באותו זמן? אז ספציפית כשהוא עזב את הבית הייתי בת 4, אני לא זוכרת את זה, אני זוכרת את עצמי ככה מגיל 7 ככה, קצת קודם, אבל בגיל 7 אני ממש זוכרת, זאת אומרת, אותי ואת אמא שלי גרות לבד, עם הכלבה, את אבא שלי ואחותי הגדולה היא 7 שנים מעליי, גרים בכפר סבא, ואז אמא שלי עושה שינוי מאוד דרמטי, כעבור שנתיים בגיל 9, ועוברת למבשרת. ככה היא הייתה שם באיזשהו סמינריון של חזרה בתשובה, משהו כזה, ונדלקה על המקום, על הקרבה לירושלים, על הר גבוה לילך, מבשרת ציון, הרים מבכוח קולך, בקיצור. אז בעצם, ולאיזה מגזר בעצם אמא שלך הלכה? זאת אומרת, אבא שלך הוא תל אביבי, מחזאי, פסיכיאטר, כל ה... וזה חילוני הרדקור, ואמא שלך לאיזה מגזר היא הולכת יחד איתך? זהו, מעניין מאוד. כשעברנו למבשרת, היא לא הייתה באיזשהו מגזר מסוים, ואז הייתי צריכה לבחור באיזה מוסד חינוכי אני הולכת להתחיל כעבור חודשיים. זאת אומרת, עברנו בסוף כיתה ג', עוד חודשיים מתחילה שנת הלימודים. היה שם גם ממד מעורב, גם בית יעקב, גם נועם בנות, והיו לי חברות, חזרו אחריי מכל הכיוונים, בואי אלינו, בואי אלינו, בואי אלינו. מה, ראו בך פרויקט כזה? הבת שלה חוזרת בתשובה? יכול להיות, כן. גם הזמינו אותנו הרבה לשבתות, להתארח וכו'. ואני הלכתי על דרך האמצע, אני קוראת לזה, כאילו, הייתה לי גם חברה בבית יעקב, וגם חברה בממד כזה מעורב, הלייט יותר,
ואני איכשהו נמשכתי יותר לכיוון של נועם, וככה בעצם בלי לדעת מראש, סללתי לעצמי את הדרך. זאת אומרת, זה היה נועם, אחרי זה צביעה, שירות לאומי, עשיתי בקריית ארבע. את יודעת, כשאת מספרת את הסיפור שלך, אני חושבת שבעצם ההורים שלנו לוקחים אותנו, אני אומרת את זה גם הרבה על הילדים שלי, כשהם יוצאים, יודעת, אנחנו חיים בקטמנדו, בלי קהילה יהודית, בלי בית ספר יהודי, אני מביאה מורות מהארץ ללמד אותם, ואני אומרת, באיזשהו מקום אנחנו הרי לא שואלים את הילדים שלנו, אמא שלך למשל, היא החליטה לעשות איזשהו הליך מסוים, מהלך, כן, ולאבא פחות איתים, וזה, ואף אחד לא שואל באמת, מושיב את הילד ושואל אותו, אתה רוצה את זה? אתה יכול את זה? אנחנו בעצם, אין מה לעשות, אנשים שחיים בעיר, זה כי ההורים שלהם החליטו שהם יחיו בעיר, הילדים, וילדים שחיים בכפר, וילדים שחיים בשליחות, וזאת נותנים להם את כל המעטפת, אבל כשאני מקשיבה לסיפור שלך, אני אומרת, היה לך לפעמים איזה כעס על אמא שלך בתור ילדה? כאילו, מה קורה פה? כאילו, מה? האמת שהיא, דווקא היא כן שאלה אותי, היא אמרה לי, איפה, לאן את רוצה? היא גם לא כפתה עליי את הדת. היא לא אמרה לי, מיכל, בגלל שאני חזרתי בתשובה, את גם צריכה לחזור בתשובה, ממש לא. אני גם לא מגדירה את עצמי חוזרת בתשובה, אני אומרת, אמא שלי חזרה בתשובה ואני בעקבותיה. זאת אומרת, יכולתי להישאר חילונית, הייתי בקשר מאוד טוב עם אבא שלי ועם המשפחה שלו, הוא אחרי זה התחתן שוב פעם ו... יש לי ילדים בעצם מאשתו השנייה, היא הביאה שני בנים. אחים חורגים. אחים חורגים, כן. ואחרי זה נולד להם עוד בן משותף, שזה אח שלי בעצם. זאת אומרת, אני גרתי בין העולמות האלה, גדלתי בשני העולמות, ואף פעם לא נכפה עליי שום דבר. זאת אומרת, אמא שלי גם אמרה לי כל הזמן, את בוחרת, אני שומרת שבת, זה לא אומר שאת מחויבת. שאת היו שבתות שאת בתור ילדה, עוד ראית טלוויזיה בסלון, ואימא, כן. לא, ואימא... לא אצל אימא, בבית של אבא, עוד חטאתי בזה באופן פסיבי, כן? בתור כן. ילדה קטנה, היה לי, זה הייתה התמודדות מאוד קשה גם. נכון. למרות שמאוד באו לקראתי, כל הקטע של מי חם, פלט, הכשרות וכאלה, ממש היה כבוד מאוד גדול, כי הם רצו גם שאני אשמור על קשר איתם. כן. אבל לא משנה כמה, אני תמיד הרגשתי אוטסיידרית. תמיד תמיד הרגשתי לא שייכת. מה זה אומר? שמי, אז היה לפני 30 ומשהו שנה, כשהגעתי ילדה ואימא למקום דתי במבשר ציון, קהילה דתית, כולם, אבא, אימא, הרבה אחים ואחיות, מדברת איתך על 6, 7, 8, 9 ילדים במשפחה, אני מגיעה רק עם אימא. אז מצד אחד חזרו אחריי, כי הייתי כזה ילדה מפונקת, עם מלא בובות וברביות וכאלה. אז היה נורא כיף לבוא אליי, גם היה הרבה פינוקים וממתקים וכאלה, ואימא שנותנת ככה... עם ידיים רחבות ופתוחות את הנשמה. את זוכרת את זה אחרי זה גם ש... בטח, אני גם התארחתי הרבה, אני אספר על זה גם, אוקיי. ומצד שני, אני נורא קינאתי בחברות. כי תמיד היה אקשן, והייתה משפחה, והיה שם אבא ואימא. הייתה שם משפחה. אחים, אחיות. כמובן, כשהם רצו את השקט הם באו אליי, כשאני רציתי את האקשן, באתי אליהם. בדיוק בשבת, הבן הקטן שלי אומר לי, אימא... אין לי סבתא. אוקיי, יש את חמותי, אבל אמא שלי הייתה סבתא מפנקת, עם שקיות של מתנות ובילויים, וכל האחים הגדולים שלו, חמישה האחים גדולים שזוכרים את סבתא טניה, והוא אומר לי, אמא, אני לא הכרת אותה, זה לא פייר שאין לי סבתא. אמרתי, צריך איזה פרויקט סבתא להשכרה. כאילו, ממש... אולי נעשה דבר כזה. תאמיני לי. היו כמה רגעים כאלה שהרגשתי ש... אני רוצה לשאול, סתם, כל מיני דברים כאילו, יודעת, מי, באיזה שנה לחם, איזה סבא, כל מיני דברים טכניים על המשפחה. כן, כן. ווואלה, אין לי את מי לשאול. אז בעצם את אומרת, ילדה במבשרת ציון, עם חברות, ואז באותו זמן את מתמודדת, אני זוכרת, אני קראתי את הספר של החסודות של שירי, שכל זה שהייתה לי גאווה עצומה כחברה שלי, כתבה ספר וכל כך יפה, ספר ילדים ונוער, אבל אני הייתי מרותקת, ואני הייתה, אני מזמן לא נוער, כן. אבל, ושם את גם רושמת שבאותו זמן את כותבת, את מתמודדת עם איזשהו, איזושהי בעיה לא פשוטה בגב. כן. ספרי קצת על ה... כן, גילו לי סקוליוזיס ככה חמור. הייתי צריכה לשים עליי איזשהו מכשיר כזה מהצבא עד לסוף האגן. שלחו אותי לארצות הברית. וואו. מרוב שהניתוח היה מסובך בארץ, ממש ממיטת הניתוחים בארץ בהדסה עין כרם, כבר הייתי מוכנה לניתוח כולי. הפרופסור עלה על עוד איזושהי בעיה, שהוא אמר, אני כרגע עוצר את זה, ואני מעדיף שתלסו למומחים. מיטב המומחים בארצות הברית. יש לך גם את הסיפור עם המשפחה החצויה. את גם דתייה שמגיעה לפעמים לבית החילוני של אבא שלה, וגם את אומרת, העקמת, זה היה משהו שנראה גם חיצונית? המכשיר עצמו הוא בלט. אבל... איך הרגשת עם זה? דווקא המכשיר עצמו פחות. זאת אומרת, דווקא הרגשתי שזה מקום לתשומת לב קצת.
מהמשפחה, מאבא שלי קצת, פתאום הוא יותר קרקר סביבי, יותר היה אכפת לו, יותר דאג לי. לא שהוא לא דאג לי קודם, אבל זה בעיניים של ילדה. נכון, הכל בעיניים של ילדה. כן, שמעתי אחרי זה בשפת ה-NLP ושפה טיפולית וכאלה, דעת, אנחנו מביאים על עצמנו לפעמים כל מיני עניינים גופניים או רפואיים, שזה ביטוי למה שעובר עלינו מבחינה נפשית. אז אני ממש שמעתי שיש משהו בעקמת בגב. עמוד שדרה. גם. משהו בעמוד השדרה שלך. כן. נכון. כי ברגע שאבא עזב את הבית, הייתי צריכה להחזיק אותו, זה שוב בעיניים של ילדה. זה לא אומר שזה ככה היה במציאות, אבל הייתה לי איזושהי תחושה שאני צריכה להחזיק את הבית. כאילו שהעולם על גבי, העולם על כתפיי, אמא שלי לקחה את זה קשה, את העניין של הגירושין. היא כמובן צמחה מזה וכו', והתחתנה פעם שנייה אחרי הרבה שנים. אחרי שכבר אני בעצמי הייתי אמא לילדים. כן, זהו, אני עוד לא זכיתי לראות את הנשואה. נכון. אבל את אומרת שדעת זה חשוב, כי יש הרבה הורים שרואים את התוכנית, אמהות שרואות את התוכנית, ואומרות, פתאום מדעתי, זה פתאום איזו בעיה פיזית שצצה אצל הילד, ולא תמיד עושים את ההקשר הזה של ה... תמיד זה קשור. תמיד זה קשור. גוף ונפש, זה כל כך קשור. כן, נכון. לגמרי, לגמרי. זה עד עצם היום הזה, זה מלווה, אבל בסדר, זה לא משהו שהפריע לי. אני זוכרת, לקחתי איזשהו קורס פעם, והגיע מישהו, בן אדם עם בלי יד, זאת אומרת, הוא היה גידם, והוא אמר שהוא ככה מלידה, והוא בחיים לא היה מוותר על המגבלה שלו. על החוסר הזה. על החוסר הזה. ואני הסתכלתי עליו, אחרי שכל השנים, תמיד אני אמרתי, הגירושין של ההורים שלי סרטו אותי. זה הסריטה של החיים שלי. כאילו הרגשתי שזה מלווה אותי כל הזמן גם בנישואין שלי. זאת אומרת, גם בבחירת הבן זוג שלי, ואחרי זה עם הילדים שלי, וזה, זה, זה, זה עולם שלם, זו סריטה כן. שצועדת איתך לאורך נכון. החיים. ובאותו רגע נפל לי הסימון שאמרתי, אני גם לא הייתי מחליפה את מה שעברתי. ועברתי. אבל לא הייתי מחליפה את זה. זה נתן לי המון. וזה גם מה שאני אומרת לילדים כשאני ככה מדברת איתם על הספר, ש... הסריטות שלנו והקשיים וההתמודדות שלנו הם רק הופכים אותנו לרגישים יותר אתם הרבה יותר שמים לב למה שחבר עובר, למה שקורה מסביב. זאת אומרת, זה רק זה עוד איזשהו יעלום שמתווסף אליך. נכון. הקושי הזה. יש לך כזה גם רגעים שהיית רוצה שאבא ואמא היו בחיים כדי שתראי להם, תראו, הצלחתי להקים משפחה כל כך גדולה, והצלחתי, ואני עושה הצגות, ואני כותבת ספרים, ואני מדריכה, יש סדנאות כתיבה, ואני כאן, אני קיימת, ואני הצלחתי, אני גדלתי. יש לך, יש לך את ה... לאבא. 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 גם כי הוא נפטר כשהייתי ממש צעירה, ועוד לא הייתי שחקנית ולא כלום, סיימתי פה במכללה. נורא היה בא לי להראות, אני בטוחה שהוא רואה, היה בא לי להוכיח לו. היה בא לי להוכיח לו, אבא, אולי לא בטוח שמספיק האמנת בי, או מספיק... תמיד הייתי מיכל המתוקה, מיכל הזה, מיכל הצחוקי, מיכל ה... כן. אבל תראה, אבא, תראה מה יצא. וגם שאף ילד לא מכיר אותו בעצם, הוא לא היה סבא יוסי. נכון. בניגוד לאמא שלי שהיא נפטרה מיד אחרי הלידה השישית. והיא ראתה אותי, והיא ראתה הצגות שלי, והיא מאוד התגעתה בי. ואבא שלי, אני צריכה אותו מדי פעם, עוד קורא לי מלמעלה, מיכל, כל הכבוד לך, תמשיכי, אני גאה בך. חסר לך. אני גאה בך. הגאה בך הזה. כן. תראי, אנחנו יכולות להיות גם בנות 50, ועדיין אנחנו צריכות את הקול הזה של אבא ואמא שלנו שאומרים, אני גאה בך, נכון. אני גאה בך. ממש. וואו. צריך להגיד את זה לילדים כשאנחנו עדיין פה, ועדיין בחיות שלנו ובכוחות שלנו, ושזה יהיה הכי אמיתי והכי יומיומי, לא צריך לחכות לאירועים ולסיטואציות ולקבלת תואר ולסוף שנה. מדי פעם ככה לתפוס את ה... הכי יומיומי, הכי אגבי. איכשהו אני מרגישה ש... אני לא יודעת מי קבע את זה, אולי אני או אתה תמודע, שיש לי איזשהו תפקיד לשמח את אמא שלי. אך, זה כל כך נכון מה שאת אומרת, כי אני זוכרת מלא פעמים שהיית לבסה. נגיד היינו חוזרות ממילו, לא היה כזה כיף באותו יום פה בלילימון. והיינו חוזרות, ואת היית פתאום מלבישה איזה חיוך, את החיוך הזה. כן. את החיוך הזה, נשמה שלי. והיית מלבישה חיוך, והייתי מסתכלת על זה מהצד, הייתי רואה את זה קורה. והי, היוש, ואמרתי, לא, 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 היא לא כזאת מבסוטה. למה ההיוש הזה והשמח הזה? היה לך תפקיד לשמח את אמא שלך. כן. נכון.
ספרי, ספרי על זה קצת. אני חושבת, אם לוקחים אותי לשורש הגרעיני של איפה הילדה מיכל, אז הילדה מיכל יושבת והיא יודעת שהיא חייבת לשמח את אמא שלה. כמעט. לא שאמא שלה דרשה שיסמכו אותה, ממש לא. כי כנראה זה איזשהו תפקיד, כל אחד יש לו שליחות. אז בעצם מיכל, ההורים שלך נפטרו די צעירים, נכון? שניהם. ונשארת מיכל ככה בעולם, מיכל בעולם שמקימה, הקמת בית למעשה. תספרי קצת על הבית שלך שהקמת. אז אבא שלי נפטר נורא צעיר, באותה שנה אמרתי לעצמי, אין, אני שנה הבאה עומדת תחת החופה, וכך היה. זאת אומרת, וואי. שנה אחרי זה לקחתי את זה בתור פרויקט, כמובן שגם התחלתי לבנות את עצמי מבחינה מקצועית, בתור מורה לתיאטרון, שנה ראשונה, יצאתי פה ככה מבית המכללה. ותמיד היה לי חשש שמי שאני אצא איתו יגיד, מה, אמא שלי התגרשו, אבא שלה לא דתי, אמא שלה זה, אוקיי. כאילו קצת מוזר. לא איזה בת של רב, את יודעת, לא איזה בת כזה, משפחה כזה, כאילו, by the book כזה. וזה לא נראה לי שזה הפריע לי אף אחד שיצאתי איתו, ברוך השם, גם לא יצאתי עם כזה הרבה. זהו, התחתנתי עם איסחר פרץ, מקריית ארבע. יש לנו 6 ילדים, ממש מיד אחרי הלידה של הבן האחרון, שעכשיו היה בן 10, אמא שלי גם נפטרה די במהירות, גם את ה... חולה. ההורים שלי נתנו לי המון, המון, המון. ממש. גם כשגדלתי בשני בתים כל כך שונים, כל אחד מהם נתן לי המון. אני חייבת לכל אחד מהם הוקרת תודה מטורפת. זאת אומרת, אני ממש מרגישה שאני בוכה. אבא שלי זה היה לפני המון שנים, אבל אמא שלי, אני מרגישה שהיא פשוט צועדת איתי, צועדת לצידי. היא כל הזמן אמרה לי, תגדלי, אני מאמינה בך, תגדלי, את מדהימה. היא הייתה קצת אובר. כאילו, היא הייתה קצת מעריצה כזאת. שטיפה, אני כזה, אמא, טוב, די, די, כאילו, אמא, די, כאילו, את מהממת, את מדהימה, את מוכשרת. אבל אני חושבת, בדיעבד, שכל ילד צריך לשמוע את זה. הוא צריך לשמוע את האובר, הוא צריך לשמוע כמה הוא מדהים, וכמה הוא מוכשר, וכמה כוחות יש לו, כדי לגדול. הדבר שהכי חשוב לי בחיים, זה הקשר עם הילדים שלי. כמובן עם בעלי, אבל עם הילדים שהם ילדים עדיין, בכל מיני שלבים של יציאה מהבית, יציאה אם זה לאולפנה, לישיבה, לחתונה, לאחרי שירות לאומי, הם כל כך צריכים אותנו. וצריכים שאנחנו נעריץ אותם, ונגיד להם כמה הם נפלאים, וגם נקשיב להם, וגם... נדחוף אותם לעוד קצת, עוד קצת. אתה כל כך טוב, אבל איפה עוד אתה רוצה לצמוח ולהתקדם? כי יש בך כל כך הרבה יכולות. אז אני מאוד, זה המוטו שלי. זאת אומרת, איפה אנחנו יכולים? זה לא מהמקום של אני לא מספיק, אלא מהמקום של יש לי, השם נתן לי הרבה כוחות וכישרונות וכישורים, אז איפה אני יכול עוד להתקדם? עם זה. כן, זה קטע קצת אובססיבי אצלי, אני חייבת כל מוצאי שבת לדעת איזה מיכל קצת יותר גדולה מחכה לי בסוף שבוע, בעוד שבוע מהיום. אני חייבת לעשות לעצמי איזושהי רשימת הצלחות בכל יום חמישי כזה, לראות במה התקדמתי קצת. זה המקום של הקואוצ'ינג כזה. של הילדה שעוד ככה... שהיא צריכה להתקדם כל הזמן. אבל כולנו מחפשים את ההתקדמות הזאת, אני חושבת. כאילו, קשה לנו לנוח על זרי דפנה. יש לנו עוד תפקיד פה, לא? כן, אבל באמת אצלך אני רואה את זה תמיד. את כל הזמן, את לא נחה. את צריכה את את צריכה את העוד, נכון? כן, כן. יש לי עוד כל כך הרבה דברים שאני רוצה להגשים, להספיק, לנצח, מה, להתקדם. גם בתחום של הכתיבה. אני חושבת באופן כללי שיש בכל אחד מאיתנו... שני כוחות מנוגדים, מה לעשות? את האחד של בוא, יאללה, עשינו מספיק, בוא קצת ננוח, כאילו, מתי ננוח כבר? כאילו, כמה אפשר כל הזמן לרדוף ולהתקדם? ומצד שני, המקום שרוצה גם, לא, כאילו, יש לי עוד מה לעשות. יש לי עוד מה חותם ככה להטביע פה בעולם הזה. אז אני ממש לא, כאילו, אני לא בקטע של לכבוש את האברסט,
האמת שזה קרוב אלייך. האמת אולי כן, את יודעת מה? איך עוד לא באת אליי? את צריכה לבוא. האמת שיסחר אומר לי, אני בא לי שבועיים בנפל, אני עושה לו נו, כאילו... יש לכם בית בנפל, לא? אחי, אחי. נכון. אחי קפיצה. אבל כן, זה המקום של אני רוצה להרגיש שאני נותנת אור עוד ממה שיש לי ועוד לא יצא החוצה. אבל זה נראה לי משותף לכולנו. זה איזשהו פוטנציאל שאנחנו רוצות... כל הזמן להמשיך כן. ולממש. אולי זה המקום היוצר גם, אני לא יודעת, כאילו. אני לא הייתי רואה את עצמי עובדת בעבודה 20 שנה באותו מקום ו... לא, את כל כך מוכשרת ויצירתית. כל כך ממש. לגמרי, לגמרי. את גם מבינה אותי מהמקום שלך שהוא כל כך יצירתי. וגם כן. מהתחום הזה של גם מול אנשים. כן. וגם המקום הזה של יצירה. נכון. והצגות. נכון. בכתיבה. בכתיבה. לגמרי. כמה הכתיבה מחזקת נכון. את הצד השני, כמה היא נותנת כוח. כמה כל טור שלך או סיפור שאת מפרסמת, את לא יודעת את זה, כי את ככה שולחת את זה. כן, אבל הוא יוצר אדוות. ממש. ממש. נכון. אני מודעת לזה. נכון. אז נכון. שזה... בזאת שכרנו. כן, אני תמיד אוהבת ככה לגעת במקומות האלה בנפש. זאת אומרת, אני אוהבת לצלול פנימה לכאב, זה מוליד לי תמיד תובנות. חיבורים שקורים לנו מהילדות, ממסע החיים בעצם. נכון. וכל פעם מחדש זה, כאילו בא לי להגיד לך תודה, שלקחת אותי לאיזשהו מסע בעבר ומסע בנפש ו... זה חשוב ככה לגעת מדי פעם, להיזכר מדי פעם. אנחנו ברובד גם חיצוני יותר, וגם נכון. משימתי יותר, וגם מרוצי יותר. אנחנו נכון. החיים הם מרוץ, וזה הייתה לי התנחתה כזאת של בואי שנייה שוב נתחבר למקורות, ולמקומות הפחות, נכון. הפחות האלה, והמקומות שצריכים גם את היחס שלהם. אז בא לי להגיד לך... תודה על הדמעות, תודה על, על האפשרות ו... ועל הוקרת תודה. אני אומרת לעצמי, כל פעם שאני מדברת על ההורים שלי, אני אומרת לעצמי, וואו, כמה אני חייבת להם תודה. הם נתנו לי המון. וואי, כל כך מקסימה שאת אומרת זה שאת... את בכלל לא באה ממקום קורבני, את מבינה? כן. את באה ממקום מודה, ובסוף, בסוף, בסוף, ואני תמיד אומרת את זה, הסיפור שנספר לעצמנו זה יהיה הסיפור. ממש. זאת אומרת, החיים, את יכלת... הרי באמת, לספר סיפור אחר, ולשפוך אש בגופרית על האופן שבו גידלו אותך, ועל התהפוכות שהוליכו אותך אליהם וזה, ואת פשוט לקחת את זה למקום של בנייה וצמיחה, ותודה שאת חברה טובה שלי. איזה כיף, ממש, תודה לך. את כזאת מקסימה, ולא עם כל אחד זה מתאפשר, המקום הזה של זה נפתח לי כזה כמו פרח, זאת אומרת... תודה. אז תודה לך. תודה לך. על האפשרות.